נתחיל שבת חנוכה, שבת פרשת מקץ, שבת חנוכה. שבת חנוכה, השבת, המעלה של השבת גדולה מאוד. ככה מובא בשם רבי שלמה מרדומסק, בעל התפארת שלמה מרדומסק, שהשבת חנוכה, אם כי שכל ימי החנוכה, אז הם ימים גבוהים מאוד, והספרי החסידות מלאים מזה, שבחנוכה כתוב שאנחנו מדליקים נרות, ומדליקים את זה מתחת 10 טפחים. זה רמז, רמז שאומרים, הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף ה', שמעולם לא ירדה שכינה לפחות למטה 10 טפחים. אבל בימי החנוכה אנחנו מדליקים את הנרות גם פחות 10 טפחים, כביכול האור שהקדוש ברוך הוא מאיר בנשמה, אז זה יכול גם לאלה שהם פחות 10 טפחים, בתנאי שלא יהיו פחות 3 טפחים. אם זה פחות 3 טפחים זה פסול. צריך שיהיה קצת התערות דלתתא, שבן אדם יעורר קצת את עצמו וידליק את עצמו. אז הוא מביא שמנים ופתילות שהם פסולים בכל השבתות, אבל הם קשרים בחנוכה. אז הוא אומר, אתה רואה שהשבת חנוכה, ככה הוא רומז כאן על העניין הזה, שבת חנוכה יש לה מעלה גדולה שאדם יכול לזכות לעצמו, גם אם בכל השבתות של ימות השנה הוא מפקשש, הוא לא מצליח לקלוט ולהעיר לעצמו, אבל בשבת חנוכה, אם הוא מדקדק במצווה של השבת, יוסיף לעצמו עוד איזה חצי שעה של לימוד, להשתתף בעוד שיעור תורה, לדבר בעוד דברי תורה על השולחן, אז הוא אומר, הוא יכול לקלוט. זה רמז שהתפארת שלמה מרדומסק. שבת חנוכה זה שח. שח זה מלך. יפה. עכשיו, והיא מקץ שנתיים ימים, ופרעו חולם, והנה עומד עלי אור. ויהי מקץ שנתיים ימים. במדרש כתוב, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם מבטחו. זה יוסף הצדיק. ברוך הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, זה יוסף, שבהתחלה הוא אמר, כי אם זכרתני והזכרתני. יוסף הרי אמר פעמיים, כי אם זכרתני והזכרתני. אחר כך יוסף אמר, כי גונוב גונבתי, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. אומרים שהסיבה שיוסף, הסיבה ששר המשקים שכח את יוסף, זה בגלל שיוסף, אחרי שהוא ביקש משר המשקים, אז הוא תפס את עצמו. איך עשיתי? יוסף התפלל ששר המשקים ישכח אותו. ולא זכר שר המשקים את יוסף, אתה יודע למה? כי יוסף ביקש וישכחהו. יוסף אמר לקדוש ברוך הוא, תשכיח אותו ממני. ואז, ויהי מקץ שנתיים ימים, השנתיים האלו שהתווספו ליוסף בגלל שהוא ביקש משר המשקיעים, כי אם זכרתני והזכרתני, אבל התפלל שיבטל. נכון, התפלל, ואחר לא ויתרו לו. נענש, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. ולמה נענש שנתיים? יראו רמז יפה. כתוב, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. אומרים על אבן עזרא, התארח פעם באיזה מקום, כל השבת, אבן עזרא היה עני מרוד, היה נראה כמו איזה הלך פשוט, כל השבת אף אחד לא הסתכל עליו, מסכן רעב ללחם. טוב, הלך, מוצאי שבת הלך, אני יודע אם זה היה שבת או יום רגיל, אבל הלך, פנה והלך לדרכו. אחרי שהוא הלך, אז נגנב שם איזה כלי. כל האנשים שהיו בבית, בטח אנחנו לא יודעים, זה העני ההוא, הוא גנב, הוא גנב. אז רדפו אחריו מהר, תפסו אותו, בואי הנה, אתה גנבת. אני לא גנבתי, הנה, תחפשו, שום דבר, אין עליי כלום. אז כן, בקור, ראו באמת שאין כלום. אמר, עכשיו אני מבין את הפסוק. נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. נשכחתי, כל הזמן שאני הייתי שם, נשכחתי כמת מלב, כאילו אני לא פה בכלל. הייתי, מתי נזכרו שהייתי פה, ככלי עובד? כשעבד להם פה איזה כלי, נזכרו שהייתי פה, היה פה איזה עני, עכשיו נזכרתם. 24 שעות היה פה מישהו, לא דאגתם לו שהוא יאכל וישתה. ויהי מקץ שנתיים ימים. הגמרא אומרת שגזרה על המת, שאחרי בית חודש הוא נשכח. יוסף אמר, כי אם זכרתני והזכרתני. אז הוא פעמיים ביקש תזכורת. אמרו לו, כנגד הפעמיים תזכורת, אז ישכחו אותך. כמה זמן של שכחה, נשכחתי כמת מלב, בית חודש. אז הוסיפו לו על הזכרתני והזכרתני, שנתיים, כל פעם שהמילה אחת של זכרתני, אז הוסיפו לו שכחה. ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעו חולם. האור החיים הקדוש מביא שבכל השנתיים האלו, פרעו היה חולם את החלום.
כל יום הוא חולם ושוכח. חולם ושוכח, חולם ושוכח. הגיע שנתיים ימים, ואז פתאום הוא קם בבוקר, והוא נזכר, אייש, זה כמו שהוא רודף אחרי איזה, איזה צייד שרודף אחרי צבי. רודף, רודף, נופל, רודף, נופל, רודף, נופל. אחרי שפתאום הוא קרא מסכת שלמה שהוא רץ אחריו, פתאום תפסתי אותך. פתאום אחרי שנתיים הוא מתעורר, עכשיו אני נזכר בחלום הזה, אבל אני לא יודע את הפתרון, ואז בטיפה עם רוחו. ואז בישלח, וכל המהלך הזה ששר המשקים אומר, ויספר שר המשקים, הייתי עושה את, את חלומו, חלום חלמנו, פותרן אותו, סיפרנו, ושם איתנו, נער עברי. וישלח פרעה ויקרא את יוסף, ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלף סמלותיו, ויבוא אל פרעה. יושב נער עברי, 12 שנה בבית סוהר. הוא לא יודע עד מתי הוא ימשיך לשבת שם. זה לא, תגיד טוב, אמרו לו מאסר עולם, אני יודע, זה 25 שנה. הוא יושב שם, זה בור בימים ההם, זה לשבת שם עד ועד בכלל. לא יודע בכלל אם יביאו אותו בכלל לקבורה. זה... מהצורה הזאת, בכלל כל צורת החיים הזאת, בן אדם יכול לאבד את השפיות הדעת שלו. אז זה להיות שם בלי השם ישמור. ויוסף הצדיק, גם אחרי 12 שנה, הוא רואה את שר המשקים ואת שר האופים, בבוקר אחד שהפרצוף שלהם קצת חמוץ. הוא אומר להם, מדוע פניכם רעים היום? זאת אומרת שהוא במשך כל ה-12 שנה האלה, הפנים שלו אפילו פעם אחת לא היו רעים. הוא לא שאל את עצמו אף פעם, למה הפנים שלי היום לא בסדר? הוא במשך 12 שנה, הפנים שלו הכל בסדר. יום אחד הוא רואה פניהם רעים. למה פניכם רעים היום? מה זאת אומרת? אנחנו בבית סוהר, נזרקנו, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתנו, אולי המלך יהרוג אותנו, כמו שעשו באמת לשר האופים. זה הרי טבעי שפניהם צריכים להיות רעים. לא, לא, אדוני, אצל יוסף, אין כזה דבר שהפנים שלו רעים. איפה שהוא נמצא, גם כי ילך בגצל מוות, לא יראה רע, כי אתה עימדי. יש מישהו ששם אותו למעלה עם הקטונת פסים, יש מישהו שזרק אותו בבור, הוא נמצא תמיד בחק של אבא שלו, בחק של אמא שלו. אף פעם לא רע לו. כשמגיע הרגע, אחרי 12 שנה, ואז פתאום הוא שומע, קוראים לך לבוא למלך. כל אזרח, כל איזה אסיר בבית סוהר שהוא שומע כזה דבר, ודאי שהוא ירוץ. יש מישהו שילך רגיל, ודאי הוא הולך עכשיו ירוץ, יבקש מהמלך חנינה, אני יודע, גונבתי בארץ העברים, לא עשיתי פה מאומה, שום דבר. כאן, זה לא רק שהוא רץ, אומרים, ויריצו מן הבור. זאת אומרת, אתה לא רץ מספיק מהר. הזמן של הישועה שלך הוא יותר מהר. אתה צריך להגיע מהר מדי למלך. יש מישהו שמחכה, שקצב לך את הזמן, וזהו, לא מגיע לך יותר לסבול. אתה עכשיו צריך להגיע למלך, הגיע הזמן לשועתכם. הבן של רבי אריה לוין סיפר שאבא שלו היה מדליק נרות חנוכה. אומר, בסמוך למשכנות שעננים בירושלים, בירושלים של אז, כמה אבא שלי, שיהיה בריא, מספר, אומר, היינו ילדים, היינו משחקים בכדור, סטנגה, ככה, בכביש, פעם בה עוברת מכונית. היום, תגיד כזה דבר, בירושלים של היום, כל השומע יצחק לי. בערך תגיד למישהו שאתה משחק כדורגל בכביש, מה, אין חניות בכלל, איפה אתה? אדם יהפך לכדור, נמשך. הוא אומר, היינו משחקים, זה הכביש שלנו. פעם בה עוברת מכונית, ואנחנו צריכים לפנות את הדרך עד שהיא תעבור, ואז רבי לוין היה מדליק את הנרות חנוכה. אומר, וכל הילדים הוא היה מדליק בזמן של הדלקת הנרות, בכוונה, היה לו דמות קורנת, מאיר פנים. אז זה אומר שכל הילדים, האנשים שמסביב, שגרים, אנשים שבשכונה מסביב, גם אנשים שהם לא כל כך שומרי תורה ומצוות, אז הם היו... מתאספים לראות את הרב, איך הוא מדליק את הנרות, איך הוא עושה את הכל ככה בהתלהבות. הרב היה קם בנצח המה. הבן שלו, אני הכרתי את הבן שלו, רבי רפאי לוין. רבי רפאי לוין היה צדיק גדול, היה מגיע לבית הכנסת זהורי חמה. זה מול השוק במחנה יהודה. מול השוק של מחנה יהודה, יש שם בית הכנסת כמו שטיבלך, בית הכנסת זהורי חמה. היה מגיע כל לילה, בשלוש לפנות בוקר בערך, היו פעמים שהייתי הולך. מהישיבה לרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, הייתי הולך ברגל בשלוש לפנות בוקר, כי בארבע לפנות בוקר היו מוציאים את הרשימה, מי שרוצה להיכנס לרב. אז אם אתה רוצה לרשום את עצמך, להתקבל בשעה 8 בבוקר, תבוא בארבע לפנות בוקר, תרשום את עצמך, ככל שתרשום את עצמך מוקדם, אתה בטוח שאתה נכנס.
כי הרב מקבל בין 8 ל-10. מי שהספיק להיכנס בין 8 ל-10, ייכנס. אז הייתי הולך ברגל. אז היינו רואים, אני וחבר היינו רואים, רבי רפאי לוין, היה נמצא כבר אז בבית הכנסת, היה מסדר את הנרות, היה יושב, מתפלל, אומר תיקון חצות, היה צדיק גדול. אבא שלו, בר ילוין, גם כן היה מתפלל בנצח חמה, כל יום היה קם מוקדם מתפלל בנצח חמה. בוקר אחד, מאחד מהימים האלו של ימי החנוכה, אז הוא פותח את הדלת ורואה איזה מישהו שם על, ככה על, על פתח הבית, כמו איזה עבם. אז הוא העיר אותו, היה רחמן גדול, העיר אותו, והוא אומר בקושי רב עד שהצליח להעיר אותו ולהכניס אותו לבית, העיר אותו, הדליק לו את התנור, שהתחמם קצת, מזג לו כוס חם לשתות, נתן לו קצת מזונות. אז הוא אומר לו, ספר לי, מי אתה, מה אתה? אז אמר לו, הרב, אני גנב, זה המקצוע שלי. אני כל לילה מסתובב ברחובות, מחפש איפה, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק, איפה אני יכול להיכנס, שאלה חיות קצת את נפשי. אומר, אבל הלילה, הייתי פה בזמן שהרב הדליק נרות, האור שהיה על הרב, שהרב הדליק את הנרות, איך הרב עשה את זה בשמחה כל כך גדולה, הוריד לי את כל החשק לגנוב. אז אני לא יכלתי לגנוב. עוד נשארתי פה הרבה זמן עד להסתכל על הנרות. כשנגמרו הנרות, היה לי קר, הלכתי הבית, הבאתי קצת ערק לשתות, ונרדמתי פה. וזהו, הנה, עכשיו הרב יעיר אותי. אבל אם כבר הרב שואל אותי, יש לי שאלה לרב. איך זה שהרב תמיד שמח? הרב תמיד ככה מאיר פנים. מה, אין לרב צרות, אין לרב איסורים. אז הרב אמר לו, יש לי אבא עשיר, שאני, מה שאני רוצה, אני אבקש ממנו, הוא נותן לי. באמת? לא ידעתי. הוא אומר לו, יש לי אבא בשמיים, מה שאני צריך, הוא נותן לי. ומה שהוא לא נותן לי, סימן שאני לא צריך. אז סימן, אם יש לך אבא כזה, אז יש לך איסורים, יש לך צרות. אומר, הוא מאוד מתחזק, לאט לאט, חיזק אותו, קרב אותו, עד ש... גייר אותו, מה שנקרא, הכניס אותו תחת תורה ומצוות. אמר, זה יוסף הצדיק, שהיה לו אבא למעלה בשמיים. יוסף הבין שאיפה שהוא נמצא, יש מישהו שמסדר לו למעלה את כל העניינים. אז גם אם הוא יהיה 12 שנה, אבל הוא לא איבד את הפנים היפות שלו, לא פניהם רעים היום, פנים שלו לדעת שהוא תופס את עצמו ומחזק את עצמו בכל מה שצריך. יש רמז יפה שאומרים, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם. מקץ שנתיים, מקץ. כשבן אדם מגיע כבר לקץ, פתאום הוא רואה יצר רע, הפיל עליו תרדמה כזאת, פרעו חולם. פתאום כל הימיו כצל עובר, הכל עובר כמו חלום. העניין הוא שאדם צריך להקיץ את עצמו מהתרדמה של הזמן. יצר רע מפיל תרדמה על האדם, עבור, עבור, עבור. אני תמיד הזכרתי, יש אנשים כבר לפני 8 שנים שאמרו לי, אני חייב לבוא לשיעור. אין, אני... יום זה מגיע לשיעור. כבר 8 שנים, פעם אחת אפילו לא הגיעו לשיעור. יש תרדות, לכולם יש תרדות. יצר רע, תמיד, אני מלמד זכות על כולם. אבל אם אדם לא תופס, אז פתאום אתה רואה איך הכל עובר, פרעה חולם. הכל חולם, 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 חולם. יעבור 8 שנים, יעברו 16 שנה. אם אדם לא תופס, אם לא תתפוס זה יעוף. לאן זה יברח. אדם צריך לתפוס, לקפוץ ולעשות מעשה. הנה, לצערנו, השבוע, אז איבדנו, כשהמדרש אומר בפרשת השבוע, איבדנו את רבי סימון. איבדנו כלי חמדה. צדיק גדול היה בתוכנו, מרן הרב שטיינמן. זה היה סמל של הסתפקות במועט, סמל של... בהרבה דברים הוא היה, מה שהתפרסם עליו. הרב, זכר צדיק לברכה, הייתה תקופה שהוא היה בישיבה בכפר סבא, 3 שנים הוא לא קיבל משכורת מהישיבה. הישיבה הייתה במצב קשה מאוד. 3 שנים היה אוכל לחם, לחם שחור, בשבת לחם עם חצילים בלבד. 3 היו עושה, היה אומר לרבנית, תעשה 3 סוגי חצילים. לא יודע, חציל מתוגל, חציל בעוד איזה בטיח, במשהו, זהו. זה במשך 3 שנים. אחרי 3 שנים התייצב קצת המצב הכלכלי של הישיבה. אז באו, אמרו לרב, הרב, מגיע על הרב שהרב יקבל משכורת. אמר להם, על מה? רב, 3 שנים לא שילמנו לרב משכורת, נשלם לך אחורה. אמר להם, למה? 3 שנים האלה עברו, הסתדרתי בהם, והם נמחק, תעזבו אותם את 3 השנים האלה. רוצים לשלם עכשיו? עכשיו תשלמו, מה שהיה, היה. זה סמל של הסתפקות במועד, זה סמל של אדם ש...
לא חסר לו כלום, לא חסר לו. סיפר לי בדרך להלוויה, נסעתי עם אחד מהרבנים בישיבה, אז הוא אמר לי, הוא הלך פעם עם עוד מישהו מאשדוד, שהוא מחזיק כוללים, יש לו רשת של כוללים, כולל הערב באשדוד, אז הוא אמר לי, נסעתי איתו, אני מכיר את היהודי הזה, היינו שכנים תקופה מסוימת, הוא אומר לי, שאותו יהודי אמר לו, בוא אני אראה לך משהו, רוצה לראות משהו מעניין? בוא אני אראה לך משהו. הם נכנסו לרב שטיינמן, הרב שטיינמן היה מכיר את, את היהודי הזה שמחזיק את הכוללים. אז הרב שטיינמן היה לו את החדר שלו, היו גבירים שהיו מגיעים והיו מפקידים אצלו סכומי כסף, סכומי עתק. היו מאמינים לו, סומכים עליו, הרב יחלק את זה לפי ראות עיניו. והיה לו מפתח של המגירה שלו, רק לא היה מפתח. אז הוא אומר, הוא דפק בבית של הרב שטיינמן, אז הרב מכיר אותו, שהוא יודע שהוא מחזיק כוללים. אז הרב שטיינמן אמר לו, בוא. הוא אומר, אתה היית צריך לראות את זה. הם נכנסו אחריו, הרב נכנס, נכנס למגירה שלו, הרים ככה, הוא אומר, הוא לא רוצה בכלל לגוע בכסף, הוא בז לכל זה, הוא מואס בכל זה, הוא הרים ככה, ערימה של שטרות, זרק את זה ככה על השולחן, ואמר לו, תיקח, כאילו, זה מה שצריך, תיקחו את זה. הוא אומר, היהודי הזה פרוש, אין לו, בכל החיים האלו של העולם הזה אין לו כלום. כבר, זה מה שעושים לו, זה שומר חינם, שמים אותו בשביל שיחלק. אז טוב, נו, בדיעבד אני צריך, אז אני אתפוס בשתי אצבעות את השטרות האלה, ותיקח ותחלק, ותראו, יהודי. מרן הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, כמה שהיה גאון בתורה, היה גאון במידות. בשנים האחרונות של הרבנית, הוא הייתה לו הנהגה, שבפסח, הוא לא היה שותה מים מהמים ששאבו מהברז. הייתה לו הנהגה כזאת, היו מכינים לפני פסח דוד של מים, והוא היה שותה רק ממים שהכינו אותם לפני פסח. ההנהגה חומרה בעלמה, אבל הוא ככה היה נוהג. ושנה אחת, הרבנית הגישה לו כוס מים רגיל. התבלבלה והביאה לו כוס מים. והוא שתה, הוא שמח על הרבנית, הוא לא ידע ש... אחרי שהוא שתה, אז הוא רואה שהרבנית עצובה, אז הוא שואל אותה למה? אז היא אומרת לו, אני הבאתי לך כוס מים מהברז ואני טעיתי, לא הבאתי לך מהקד שהכנו לפני פסח. אמר לנו, אז מה? זה סתם חומרה. אני מחמיר על עצמי, אבל עזבי, נו, זה לא צריך, אז מה? היא לא התפייסה מזה. הוא ראה שהיא לא מתפייסת, אמר לה, אני עכשיו עושה אתרת נדרים. לקח שלושה אנשים, אמר להם, אני רוצה לעשות אתרת נדרים על החומרה הזאת שקיבלתי על עצמי. תתירו לי, ומהיום אני שותה מים בפסח מהברז. ועד סוף ימיה של הרבנית, היא נפטרה לפני 12 שנה, בפסח הוא היה שותה מים מהברז. כשהיא נפטרה, הוא חזר וחזרה לחומרה הישנה שלו, לשתות, להכין מים לפני הפסח. כמה שהיה מכבד, והיה יודע לרדת לנפש של השני, להתחשב בשני, לראות. אומרים, ככה מביא ביערו הדבר של רבי נתן לייבשיץ, שהצדיק נפטר, אז אדם יכול לקנות משהו מהמעלות שלו, מהפרישות שלו, מהצדקות שלו. יש עכשיו בחלל מה שנשאר, הרבה מידות ומעלות וגדרים וסייגים שהוא סייג ועשה לעצמו. ועכשיו זה כביכול מונח, ואדם שרוצה יכול לזכות. אדם צריך לקפוץ ולתפוס. תגיד, אני מעכשיו תופס. אני תופס, אני מתחזק בעוד עניין, אני תופס בעוד דבר. הוא היה מדבר הרבה עניינים שבן אדם לחברו, שבן אדם צריך להתחזק בעניינים שבן אדם לחברו, בתפילה, היה מזכיר את העניין של 10 דקות לפני הדלקת נרות, בזמן תוספת שבת, שאדם יקבל תוספת שבת. יש דברים קטנים שאדם יקבל, אבל תפוס, בן אדם יישב עם עצמו, איזה דבר שאני יכול, אני אתפוס. אז הוא אמר, חיזוק לבן אדם, שאלו אותו, מה הבן אדם שמאחר לתפילה? מניין מתחיל ב7:30, והוא מגיע ב7:35, מה אני עושה? אמר, שיקבל על עצמו לבוא ב7:25. אל תקבל על עצמך לבוא בזמן, תקבל על עצמך לבוא לפני הזמן, תקבל על עצמך חיזוק, שבן אדם לא יהיה עוד עם החלומות האלו, אין הוא פרוע חולם, שיהיה ויהי מקץ, יקיצו וירננו, לא שכנע עפר, אלה האנשים שחיים יקיצו וירננו. זה החוכמה, שאדם יתעורר, זה החיזוק שאדם יכול לקבל על עצמו. קראתי השבוע דבר מעניין מאוד, דבר שהיה בחודש אלול האחרון. יש יהודי, רב זאב מייזליש, כמדומני שמו, בלונדון. היהודי הזה, תלמיד חכם חשוב, אב בדין,
ויש לו שמה הבית שלו גם תורה וגם תורה וגדולה במקום אחד. אתה מכיר? תורה וגדולה. הרבה אנשים מתארחים אצלו, הכנסת אורחים, הוא גם פוסק שמקבל אורחים. קיצור, היהודי הזה, הרבנית, אשתו, כל בוקר יש לה הנהגה שהיא רוצה שמישהו יענה לאמן על הברכות שלה, על ברכות השחר, שמישהו יענה אמן. היא מברכת את הברכה, שמישהו יגיד אמן. מי יענה לאמן? בעלה. אז היא מתעסקת עם התבשילים, הרב הולך בינתיים לתפילת שחרית, כשהרב חוזר מתפילת שחרית, אז היא הולכת, אומרת את הברכות ברכות השחר לידו, והוא עונה לאמן. ככה היא רגילה. והיא היום, חודש אלול האחרון, יום אחד, הרב חזר מהתפילה, היא שומעת שהרב נכנס, והיא הייתה עסוקה עם התבשילים שלה. היא עסוקה עכשיו באמצע התבשילים, היא אומרת, מה עכשיו אני באמצע התבשילים? אני אלך, אולי קדם אני אגמור כבר. אמרה, מצווה באה להתחיל על תחמיצנה. תחבא את הגז, תעזוב את התבשילים, תברך ותחזור בחזרה. לא, הנהגה, הנהגה, לא עושים משחקים. אז היא הולכת, והרב ישב, והיא אומרת את הברכות לידו. אומרת את הברכה, ואומר לה אמן. אומרת, אומר, אמן. אומרת, אמן. יגיע לאחת הברכות, והרב לא עונה לה. הסתכלה עליו, הפנים שלו חברות, והיא קלטה ישר, הוא קיבל את כיף לב. ישר איזה עיקה אמבולנס וזה, באו בשניות, לקחו אותו טיפול נמרץ, ובאמת הבן אדם הצילו את החיים שלו. אז היא אומרת, תראה מה זה. יכלתי עוד להמשיך עם הסיר שם, והרב לא הייתי יודעת בכלל מה קורה איתו, אף פעם הוא לא מדבר, אז אני לא יודעת, הוא כנראה יושב ולומד, הוא בשקט בסדר, אבל לא, לא הייתי קולטת. כשהייתי מגיעה אחר כך כבר היה מאוחר. מה גרם שהצילו את החיים, זה מה שאני לא פספסתי את המצווה, מה שלא השהיתי את המצווה, אמרתי, תעזבי עכשיו את זה, לכי ותגיד, שהוא יגיד לך את האמן. והנה, פתחו שערים ויבוא גוי צדיק, שומר אמונים. אל תקרא שומר אמונים, אלא שומר אמנים, מי שזהיר באמן, מעריכים לו ימיו ושנותיו, אדם שתופס הנהגה קטנה, להתחזק בחזרת השעס, להתחזק בהדלקת נרות של שבת, לקבל לפני הזמן, או לא על הדקה 99 פלוס, לקבל. בדברים הקטנים, שם האדם יכול לתפוס, שם האדם יכול לקנות את עולמו, בזה ובבא. הקדוש ברוך הוא יעזור ויזכה אותנו ונזכה ונחיה ונירש, טובה וברכה, חיי עולם הבא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.